שבמרחב הציבורי, באמת כששואלים אותם על המודעות לפרטיות, אז כמובן אמרתי, הם לא כל כך מודעים לתקנות או למה שזה מייצג, הם כן מצהירים שהפרטיות חשובה להם, אבל הם גם אומרים יחד עם זה שמעט מאוד מהם, כ6% בעצם, חוו איזשהו שימוש לרעה במידע שלהם, שזה אגב מאוד מקביל למחקרים אחרים שנעשים בעולם בנושא הזה. בבחינת ההתנהגות שלהם לפרטיות, אז רואים שבאמת רובם אינם בכלל קוראים את המדיניות לפרטיות, הם נותנים את הסיסמאות שלהם, הם באמת הרבה יותר פזרנים בעניין הזה, שוב, יכול להיות כתוצאה מחוסר מודעות להתנהגות. אבל מה שמעניין, שכששואלים לתפיסתם בנושא של המוסדות האקדמיים, זאת אומרת, האם תהיו למשל מוכנים לתת את המידע שלכם לצורך קבלת טובות כמו שיפור הלמידה, קבלת נתונים וכדומה, הסטודנטים קודם כל הם מביעים אמון ותחושת ביטחון במוסד האקדמי, וזה מאוד מעניין לראות. הם כן מבקשים לקבל שקיפות על הנתונים, אבל יחד עם זה הם מוכנים לחשוף את הנתונים שלהם בתמורה לקבלה באמת של נתונים שיאפשרו להם ללמוד יותר טוב. דבר שאולי כהנהלת אוניברסיטה משרת אותנו באמת לחשיבה איך נערכים. במאמר זה אני רוצה לסיים ואולי לפתוח את הפאנל, כי באמת אנחנו מדברים הרבה על הטכנולוגיות המידע שנכנסות והיתרונות שהן מזמנות לנו, כמו למידה מותאמת אישית, גמישות, צמצום היכולת לנבא, צמצום נשירה וכדומה, ולצד זה כמובן האיומים של חדירה לפרטיות, מעקב אחרי לומדים וכדומה. שבאמת האתגר הכי גדול הוא באמת למצוא את האיזון שבין היתרונות לבין האיומים, והסוגיות שנרצה בפאנל באמת להתמקד בהם הם מנקודות מבט שונות, ובאמת אני קודם כל מודה לכם חברי הפאנל, אני תכף אציג אתכם, שבאמת התגייסתם והסכמתם לבוא ולשוחח, שלטעמי אתם יודעים כמה הנושא הזה חשוב ובאורכאי כבר הרבה מאוד שנים. גם מההיבטים של משפט, גם מהאקדמיה, גם מהעולם העסקי שבאמת מפתח פתרונות, ובאמת לחשוב ולדון מהם האתגרים המרכזיים בתחום הזה של פרטיות, הבטחת מידע, אמנם הם עולמות שונים אבל משיקים, זכויות יוצרים, שבאמת אנחנו עומדים לפתחם, אני מדברת מנקודת מבט של ההשכלה הגבוהה והחינוך, שאלה שמאוד מטרידה, כשמדובר בכלל בהוראה ולמידה, האם יש חשיבות לשמירה על הפרטיות? מהו מידע בכלל שנחשב פרטי או לא פרטי? ובראייה לעתיד, לאור המגמות ההולכות ונכנסות, כיצד צריכה להתמודד או להיערך מערכת ההשכלה הגבוהה? אז הדיון שלנו יתחיל עם באמת כל אחד מהדוברים, תכף אני אציג, יציג מנקודת מבטו, ככה יתייחס לנושא, אנחנו נקיים אחר כך איזה זמן שישאר לנו דיון ככה יותר פתוח, ונסכם. אני אציג את הדוברים, אז הראשונה לדבר, פרופסור חגית מסר ירון, היא קולגה יקרה, אני לא רואה אותך כאן, אבל אני נראה שאת פה, DPO של אוניברסיטת תל אביב. לאחריה, מר עוז שנהב, שהוא מנהל מחלקת החדשנות ופיתוח מדיניות ברשות להגנת הפרטיות. פרופסור מיכאל בירנה, גם כן קולגה וחבר יקר, סגן הדיקן לענייני הוראה בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, מתומר כהן, קו-פאונדר בחברת תומקס, שאנחנו עובדים איתם באמת הרבה זמן, ובאמת הייתה בלב העניינים בתקופת הקורונה, ובאמת יהיה לו דברים מעניינים לספר. פרופסור ניק, ג'ון, היי ניק, חוקר מדיה חברתית במחלקה לתקשורת ועיתונות מהאוניברסיטה העברית, ודוקטור יוליה שמיר, קולגה שלי מהדיקנט לחדשנות והוראה ולמידה, שהיא בעצם תנחה, תדבר ותנחה בסוף את הדיונים, ואני אסכם. אז חגית, נתחיל איתך. בשמחה, ואני אעשה ברשותכם מצגת קצרה. שבע דקות לכל אחד, סליחה. שבע דקות, עשיתי חזרות, וזה אמרתי שזה מצגת קצרה. אז קודם כל, תודה על ההזמנה. פרטיות זה חשוב, ופרטיות לא מתה. אני חייבת להגיד שהנכדים שלי, ברגע שהם נגמלים מחיתולים ומתחילים לשבת על האסלה, הם אומרים, תסגרו את הדלת, פרטיות, כן? אז זהו, אז צריך פרטיות. אז אני ברשותכם קראתי את ההנחיות של טל, אבל אני כן ארצה להתחיל
דווקא מלדבר קצת על פרטיות בהשכלה גבוהה, ובעיקר מזווית הראייה שלי כ-DPO באוניברסיטת תל אביב, ולמיטב ידיעתי, אוניברסיטת תל אביב עשתה מהלך מעניין, שהיא מינתה כ-DPO חברת סגל אקדמי, עם ראייה רחבה, שזה שונה קצת ממה שאני יודעת שקורה במוסדות אחרים, ובמידה מסוימת אני אציג את הרציונל, שכמובן ייגע גם בשאלות של הפאנל. אז נתחיל מזה שהגנת פרטיות בכלל ובאוניברסיטה בפרט, זה נושא שהוא חוצה את הקמפוס לאורך ולרוחב בכל הממדים שאפשר לדבר עליהם. בממד של התוכן זה נושא בעל היבטים אתיים, משפטיים, טכנולוגיים. בממד של הקמפוס זה חוצה היבטים אקדמיים, מנהליים וכולי. בעיניי זה נושא בעל היבטים ייחודיים לאקדמיה. לכאורה, אם אנחנו הולכים לדבר בפאנל הזה על פרטיות והוראה, אז יכולתם להגיד שגם ב-K-12 יש את השאלות האלה, אבל באקדמיה הסטודנטים הם בוגרים, מה ששם את זה במצב אחר מאשר תלמידים שהם ילדים, ובוודאי ובוודאי בהיבטים של המחקר קיים מתח טבעי בין הפתיחות של המחקר, ועל מחקר אקדמי אנחנו אומרים שהוא כמו מצנח, אם הוא לא פתוח הוא מתרסק, ולבין הנטייה לסגור דברים, שזאת הדרישה של הפרטיות. הדגשתי את זה באדום, כי זו נקודה שמעוררת הרבה פעמים שאלות. בתפיסת העולם שלי, ואני חייבת להגיד לא רק שלי, אני חייבת להגיד שלנו, ההישגים הכי טובים בהגנת הפרטיות באים בהטמעה ולא באכיפה. זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן על אנשים שכל אחד ואחת מהם, וטל אמרה את זה בהקדמה שלה, נושא של פרטיות נוגע גם בו, בה אישית, ולכן עצם פקיחת העיניים בנושא הזה הוא מאוד משמעותי, ואני גם חושבת שזה מחייב לקיחת אחריות אישית בכל הדרגים, זה לא שאומרים, יש יחידת הפרטיות, היא תטפל בזה, כמעט כל אחד ואחת מאיתנו במערכת ההשכלה הגבוהה נחשף לשאלות של פרטיות, ואלה העקרונות שעליהם רציתי להגיד. טל אמרה, ואני אגיד את זה שוב, הגנת פרטיות והבטחת מידע בסייבר, זה לא אותו דבר, יש הרבה הרבה בלבול בין שני הדברים, אפילו חוק הגנת הפרטיות, רובו ככולו הוא חוק שמטפל בהבטחת מידע, והרבה פחות בסוגיות של הגנת הפרטיות. יש סוגיות בהגנת הפרטיות שכרוכות כמובן בהבטחת מידע, אבל יש גם סוגיות אחרות שהן לא חלק מהבטחת מידע, ולהפך, הבטחת מידע הוא הבטחת מידע שהוא לא רק מידע פרטי, אם האוניברסיטה אפילו רוצה להגן על מידע על התקציב שלה או העברת כספים, אז אין כאן אולי סוגיה של פרטיות, עדיין רוצים להבטח את זה. הדין קובע את דרישות המינימום, וכפי שאמרתי, הוא מתייחס בעיקר להבטחת מידע, האתיקה והמדיניות של המוסד יכולים להחמיר בדרישות, ובאוניברסיטת תל אביב אפילו עשינו את זה, אפילו החמרנו. אז כשאני מציגה את הנושא ואמרתי, עיקר העבודה שלי כ-DPO זה בעיניי הנחיה, הדרכה ופחות להכתיב דברים, אז אני פחות או יותר צמצמתי את כל הסיפור לשלושה עקרונות פשטניים. העיקרון הראשון שאני קוראת לו צמצום זה לשאול את השאלה בכל סיטואציה, האם פגיעה בפרטיות היא הכרחית. ומסתבר שהרבה אנשים חיים בתחושה אחרת, שכמה שיותר מידע יותר טוב. אז יכול להיות שמבחינה עסקית זה נכון, אבל כשמול זה עומד את פגיעה בפרטיות, אז אנחנו כן מחויבים לשאול את השאלה הזאת ולהצדיק את המקומות שבהם איסוף מידע או כל דבר אחר כרוך בפגיעה בפרטיות, ובהקשר הזה צריך מאוד להיזהר מניצול סמכות, אני קוראת לזה בין פרטיות לפטרונות, כי הרבה פעמים בעמדה של אפילו מוסד להשכלה גבוהה, אתה מרצה, אתה מוסד, אתה יכול אפילו מתוך כוונות טובות לעבור את הגבול הזה של פגיעה בפרטיות. אחריות, ברגע שאנחנו נאלצים לאגור מידע פרטי או דברים מהסוג הזה, אז זה בא עם אחריות. ואחריות היא הבטחת מידע, הגבלת הגישה אליו, האפשרות להסיר פרטים, להשמיד אותו כשכבר לא צריך אותו וכולי. חלק מהשאלות כאן כולם יודעים עליהם, בעיקר הבטחת מידע וסייבר, חלק אנשים פחות ערים לזה וצריך להעיר עליהם מעט לעת. שקיפות, בכל מקרה שפגיעה בפרטיות היא הכרחית או אפשרית,
אז מחויבים להסכמה מדעת, והסיפור הזה של הסכמה מדעת, נכון שטל אמרה את זה, רוב האנשים עושים איקס, אבל בעיניי עדיין הוא חייב להיות סיפור שמחייב שקיפות מלאה, מה אנחנו עושים עם המידע, מה נעשה איתו אחרי זה, למי יש גישה וכו'. יש כאן הרבה דברים שלא תורכים לעשות בטופס ההסכמה, ושוב, פטרונות או פטריות, פרטיות, יש כאן ממשק. אז באוניברסיטת את הדברים שאמרתי עד כאן, הגענו בנוהל הגנת הפרטיות, הוא נמצא באתר של האוניברסיטה, כל מי שרוצה יכול לגשת ולקרוא, אין לי זמן לעבור עליו, אבל הוא נוהל שמתחיל בהגדרת המטרה של האוניברסיטה, ובעצם הוא מדבר כאן על מחויבות של האוניברסיטה להגנת הפרטיות, תוך מציאת האיזונים עם היבטים אחרים שהאוניברסיטה רואה בהם, והנוהל עצמו מכיל שישה פרקים, בנינו איזה נוהל על שתחתיו יכולים להתקיים ממנגנוני יישום. פרקי הנוהל כוללים שני פרקים חשובים, פרק ד' עקרונות הגנת הפרטיות באוניברסיטה, שמהם משליחים על, על דברים שלא סגורים כאילו בנוהל ביצוע קונקרטי, ופרק ו', שזה פרק של זכויות נושא מידע, שכפי שאתם יודעים בחקיקה הישראלית יש מעט התייחסות לזה, אבל כאן אימצנו הרבה מעקרונות ה-GDPR. חגית, חצי דקה. משהו כזה, דקה גם בלי בסדר. תודה. אז יש המנגנונים שמופיעים בנוהל, אני אדלג על זה, אין מנגנון קונקרטי שנוגע בהוראה, ושאלנו את עצמנו האם צריך מנגנון קונקרטי. אז כאן אני מתייחסת בשקף האחרון, טל, לשאלות שטל שלחה אלינו, ובאמת מה קורה בשאלות של פרטיות ואתיקה בהוראה אקדמית. אז דבר ראשון, אני רוצה להבחין בין פרטיות במרחב הדיגיטלי הסינכרוני, כלומר נניח אם אנחנו כרגע מנהלים את המפגש הזה, וברגע שאנחנו נכבה את המכשירים לא יקרה כלום, לבין המצב של מידע שקשור ללמידה הוראה דיגיטלית, שנשאר גם אחרי שאנחנו מכבים את המצלמות. אני טוענת שהנושא הראשון הוא פשוט. ככל שהמפגש הדיגיטלי אינו משאיר עקבות, אז בעצם הראייה היא שצריכים לעשות מה שעושים במפגש אם הוא היה פנים אל פנים. כן? זה האנלוגיה לניהול המפגשים האלה, אבל זה לא נכון שמפגש דיגיטלי לא משאיר עקבות, כי ברוב המקרים כמו במפגש של עכשיו גם מקליטים, ואז השאלות הן נהיות מורכבות יותר. השאלה של הוראה דיגיטלית, למידה דיגיטלית, הייתה קיימת כבר לפני הקוביד, נכון שזה התחדד כאן, אבל יש כאן המון שאלות, למשל, האם לסטודנט יש בחירה? אנחנו באוניברסיטת תל אביב בעצם מחייבים סטודנט להצהיר על כל מיני הצהרות בשביל להיכנס למודל, ובלי המודל בעצם אי אפשר ללמוד. צריכים לשאול את עצמנו האם אנחנו באמת מאפשרים בחירה לסטודנט, זו שאלה שהיא חשובה בעיניי. אני חושבת שבאיסוף המידע... אנחנו צריכים לסיים, וסליחה שאני קוטעת אותך, אז תגידי מה את זה, ונחזור אחר כך חזרה, אם יהיה זמן. אז אני חושבת שיש כאן הזדמנויות למחקר, אני קוראת לזה הפקת מידע אופורטיוניסטי, אבל צריך לראות איך מאזנים את זה. יש אתגרים של הבטחת מידע, ויש את האחריות על מחיקת מידע. רציתי לתת שתי דוגמאות, או דוגמה אחת לפחות רלוונטית, אבל אם אין זמן לזה, אז אולי אני אמשיך בהמשך. אולי אני אוכל לפתוח לזה, אבל באמת כל מה שאמרתי, אפשר היה לראות בדוגמה אחת קצרה. אז תודה חגית, ובאמת אני איתך, אני חושבת שהאוניברסיטה באמת עשתה מהלך גדול בהובלתך בנושא הזה, באמת לאורך השנה האחרונה. ואני חושבת שאולי נשמע דווקא מהצד של הרשות או של עוז, איך אתם ראיתם את זה ואיך אתם התמודדתם השנה הזאת, ואני חושבת שהיה לנו איזה שיחה אחת או שניים בדרך, אז בבקשה. טוב, אז קודם כל תודה על ההזמנה, ואני מברך מאוד על השיח, בכלל שיח על פרטיות, הוא תמיד חשוב וזה בוודאי רלוונטי אחרי השנה וחצי האחרונה הזאת. אני אפתח ואני אגיד שאנחנו קיבלנו בשנה האחרונה, ובוודאי בחצי שנה האחרונה, פניות רבות של סטודנטים, תלונות על כל הסוגיה הזאת שהזכרתם כאן במוסדות להשכלה גבוהה. ושאני מסתכל רגע על האתגרים, אם אני אנסה לסמן את האתגרים מהשנה האחרונה,
ואני לא אומר רק מעבר מהיר ללמידה דיגיטלית, זה לא הדבר היחיד שקרה כאן, אני אדייק, אנסה לדייק ולומר שזה מעבר מהיר ולא סדור ללמידה דיגיטלית. אז כשאני מסתכל על זה בראייה כזאת, אני חושב שהאתגרים הם קודם כל, ואני אעבור עליהם במהירות, ואני אחר כך אגיד איך אני חושב שנכון לפעול בנושא הזה, אז בראש ובראשונה זה התמודדות עם אמצעים שאוספים מידע אישי רב על המשתמשים. אז קודם כל באופן בסיסי זה כמובן שם הסטודנט, לפעמים צריך להציג את תעודת הזהות שלו, כתובת ה-IP שלו, ההתנהגות שלו, מידע רגיש סביבותיו, וכמובן כשאתה עושה צילומים אז אתה גם נחשף למידע רגיש נוסף. כשאני אומר רגיש נוסף אני מתכוון גם לא רלוונטי ואני תכף אדבר על זה, וזה קשור למה שנאמר קודם בהקשרים של צמצום מידע. אז כשאתה מסתכל על סטודנט אתה יכול לדעת כמובן מה מצב הבריאות שלו, האם הוא מרכיב בשקפיים למשל, אתה כמובן יכול לדעת על האמונה שלו, האם הוא או היא עונדים כיסוי ראש או סמלי דעת, המוצא האתני שלו, אתה יכול ללמוד מזה, ולפעמים גם דעות פוליטיות ונטייה מינית. אז זה אתגר אחד גדול. אתגר שני, שגם אותו זיהינו, זה ההתמודדות עם גישה, נאמר, למידע אישי שאינו נובע ישירות מההליך הלימודי. once אתה נותן, אתה משתלט על מחשב הסטודנט בזמן הבחינה, אז אתה פתאום חשוף לדברים אחרים שהם לא קשורים לתהליך הלימודי, לתכתובות, לתמונות, למסמכים האישיים, לאנשי הקשר, וכמובן ששימוש במידע כזה הוא אסור, ואסור כמובן לפרוץ אליו, וזה בוודאי איום גדול, כי זה יכול לגרום לגילוי מידע אישי רב ולא רלוונטי. והאתגר השלישי, יש פה פוטנציאל לחשיפה של מידע אישי לחברות חיצוניות שנמצאות במיקור חוץ. האוניברסיטאות כמעט כולם, או אולי כולם, משתמשות בחברות חיצוניות שנחשפות למידע הזה, וזה יש פה פוטנציאל גדול להצלבת מידע, כמובן בעזרת שימוש לטכנולוגיות של בינה מלאכותית, אתה יכול דרך זה לשמש, לזהות ניבוי עתידי מקצועי של הסטודנט, על ניבוי כלכלי עתידי שלו, וכמובן שאפשר לבצע בזה שימוש לצרכי מסחר, כן, ליצור פרופילים שלהם יש ביקוש רב בשוק סחר המידע, כן? יש שוק כזה, שוק סחר המידע לצערנו. וכל האתגרים האלה שאותם פירטתי, אני חושב שהם מניעים את האתגר המרכזי בעיניי, וגם עליו אני אגע עוד מעט, שזה תחושת האמון של הסטודנטים. אז אחרי שלמדנו את העניין הזה, גם כתבנו מסמך שמסדיר ונותן למוסדות האקדמיים דגשים והמלצות איך נכון להתנהל במבחנים, זה מסמך שהוצאנו אותו בינואר האחרון, והמסמך הזה נכון שהתייחס רק לנושא הבחינות מרחוק, אבל אני בהחלט חושב שהכללים שהתבנו בו, זה יכול לשמש למעבר, לשמש בית המעבר ללמידה דיגיטלית באופן קבוע. עכשיו, בשאלות שהעברת על, שאלת מה זה מידע אישי בהקשר הזה. אז אני אומר שהשאלה היא לא שאלה מהו מידע, יש לזה הגדרות ולא מעט כותבים על זה, השאלה היא מה הרלוונטיות של המידע. וכאן אני מציע לחשוב בגישה של, אותה אני ממליץ שהמוסדות האקדמיים יאמצו, זה גישה של כל מידע בלמידה מקוונת, שהוא מעבר למידע הקיים בלמידה הפיזית, הוא מידע לא רלוונטי, הוא מידע עודף, הוא מידע שאותו צריך לצמצם. זאת אומרת, שעברת לעידן הדיגיטלי, תאסוף רק את מה שאספת קודם בלמידה הפיזית, כן? בהנחה שזה נאסף על פי החוק כמו שצריך. כל דבר נוסף הוא פשוט לא רלוונטי וצריך לצמצם אותו, וגם על זה אני אגיד שזה מתחבר למה שאמרה חגית קודם בנושא של צמצום מידע, וגם על זה אנחנו פירטנו על זה במסמך שהוצאנו ממש לא לאחרונה בהקשרים ממש לאחרונה בהקשרים של צמצום מידע, שאני חושב שהוא בעל חשיבות רבה מאוד. זה מסמך אגב שנולד כתוצאה מאירוע שירביט המפורסם, שבו הבנו שיש חברות שאוספות מידע שהוא פשוט לא רלוונטי. ואם אני אגע רגע בראייה עתידית, אז בראייה עתידית, אז כמובן שאנחנו מדברים על מעבר סדור ללמידה דיגיטלית, ואני חושב ש כל מוסד אקדמי צריך להסתכל על שיקולים של ולפעול על פי קשת חלופות, כלומר לא להגיע למצב קיצון
של פגיעה בלתי סבירה בפרטיות הסטודנטים והמרצים. צריך לבחון את החלופות, כמובן שצריך למצוא את האיזון הנכון בין לאפשר רמה אקדמית נאותה לבין שמירה על פרטיות. אני חושב שזאת הדרך לרכוש את אמון הסטודנטים. הזכירו כאן את השקיפות, זה בוודאי כלי מרכזי, ואיך לומר, ידענו בשנה האחרונה מקומות שבהם עשו שימוש במידע שלנו ללא הסכמתנו, בלי ששיקפו לנו את זה, וזה כמובן פגע מאוד באמון. אני מניח שכל אחד יכול לדמיין דברים כאלה בשנה האחרונה, ואסור שזה יקרה במוסדות אקדמיים. זאת אומרת, נכון יהיה להעביר את הדרך למציאת האיזון הנכון שבין איסוף ועיבוד מידע לבין שמירה על פרטיות. אז תודה רבה, זה מאוד מעניין. אתה יודע, כשדיברת, חשבתי על זה, חגית הזכירה מצנח, וזה הזכיר לי, אם אני לא טועה, אני חושבת שזה היה ברנרד שו שאמר שהאופטימי המציא את המטוס והפסימי המציא את המצנח, אז אני מרגישה שהאופטימים ממציאים את הטכנולוגיה החדשנית, ואנשי הפרטיות, אנחנו הפסימים בסיפור הזה. אבל שאלה אחת, רק פולו-אפ, משהו שחשבתי עליו, דיברת על מידע רלוונטי, וכמובן מידע רלוונטי, זה מאוד חשוב שהמידע שנאסוף הוא יהיה מידע רלוונטי. השאלה שלי, מה קורה, אתה השתמשת בדוגמה פשוט של המבחנים, מה קורה כשבשביל מידע שהוא כן רלוונטי, על הדרך אנחנו עושים, אין לנו דרך להימנע ממידע אחר, כמו הדוגמה של משקפיים. כשאני למשל משתמשת בטכנולוגיה לאפשר לסטודנטים להיבחן מרחוק, לא מעניין אותי באמת האם הסטודנטית מרכיבה משקפיים או לא, אבל כדרך אגב אני אוספת גם את המידע הזה, וכאן האיזון הזה הוא תמיד מאוד מאתגר. אני אשמח מאוד לשמוע את דעתך, אני חושבת שזה יכול להיות מעניין. אני לענות עכשיו? זה הסדר? אפשר לענות שאלה אחת ואז נעבור. שאלה אחת וזהו, אני מבטיחה. הצלחתי ליוניה שאלה אחת ואת השאר נשאיר לדיון. אז אני קראתי לזה גישה שאותם צריכים לאמץ מוסדות אקדמיים, אבל זה בדיוק העניין. זה ממש לא רלוונטי אם אני מרצה. זה ממש לא מעניין אותי מה המצב הבריאותי של הסטודנט, או לצורך העניין, לצורך הלמידה, לצורך הלימוד עצמו, או מה הנטייה המינית שלו. ולכן זה לא רלוונטי שהדברים האלה יאספו. כמו שלא רלוונטי דברים אחרים, מה שקורה איתו בסביבה. שזה אנחנו רואים דרך הצילום. זה פשוט מידע, אני חושב שזה הכלל, זה כלל האצבע הראשון שצריך לשים על השולחן. ועכשיו תשאלו את עצמכם, האם קיימת הנחיה כזאת, האם ככה מבצעים, ככה פועלת האוניברסיטה, זה כלל שאני מציע לאמץ. אז תודה רבה. תודה עוז. מיכאל, אנחנו עוברים לשמוע אותך באמת עם ידע וניסיון עצום בתחום הזה של פרטיות, זכויות יוצרים. מאה אחוז, תודה רבה על ההבטחות הגבוהות מדי. לא מצגת, אלא מסכים מאוד פשוטים. אז אני רוצה לדבר בקצרה מאוד על השחקנים שיש לנו בסיפור הזה, שחלקם נזכרו אבל לא כולם. להציע איזושהי המשגה כללית או איך אנחנו חושבים על זה, וכיווני פתרון שגם כן חלקם נזכר, אבל לא כולם, ובוודאי יש עוד. אז דיברנו קצת על התלמידים והתלמידות, אבל יש גם את המרצים והמרצות, גם להם יש פרטיות. כשאנחנו מלמדים מהבית, אז יש לנו רקע על הקיר, ויש לנו בני משפחה וחתול וכלב כמובן שקופצים לתוך זום, ודברים שנחשפים, כל מה שעוז אמר על הסטודנטים, יכול להיחשף גם עלינו, התמונות על הקיר וכיוצא בזה. יש גם צדדים שלישיים, אז החתול, לא נדבר על פרטיות של חתולים, אבל בני ובנות המשפחה, כל אחד מאיתנו שלימד או לימדה בשנה ומשהו האחרונות בזום, אז ראיתם את בני הזוג עוברים, של התלמידים עוברים ברקע, לפעמים בלי חולצה כשחם וכיוצא בזה. אבל יש גם תכנים שמועברים בתוך השיעורים, שכשזה בשיעור הפיזי זה דבר אחד, תחשבו על קורס בפסיכולוגיה או בעבודה סוציאלית או דברים מהסוג הזה, או ברפואה שמציגים מקרה ומראים תמונות או סרטוני וידאו או דברים מהסוג הזה, זה דבר שברגע שזה עובר אונליין זה הרבה יותר מסובך, הרבה יותר רגיש מבחינת הפרטיות של אותם צדדים שלישיים. עוז הזכיר את הפלטפורמה וגם חגית, כלומר את זום, גוגל, אבל יש לפני זה את המוסד האקדמי.
והמוסד האקדמי יש לו, הוא אומר, מה, יש לנו הקלטות של המרצה לראות איך הוא מלמד, אז מה, עכשיו כשיש תלונות על רמה ירודה בשיעור, או מרצה שמזלזל ומדבר לא יפה לסטודנטים, מה, לא נשתמש בזה? כן, זה כבר שם, זה נשמע הכי הגיוני להשתמש בתכנים האלה. מה שאנחנו רואים מהדבר פה, מכל המערך שחקנים הזה, ויכול להיות שיש עוד את המדינה באופן כללי, והציבור ברקע וכן הלאה, זה שחוץ מהשיקולים, או שיש פה ערבוב של מצבים ושיקולים, יש לנו את השיקולי הפרטיות שאנחנו מדברים עליהם, ומנסים לברר אותם, יש לנו גם שיקולים פדגוגיים, בסופו של דבר אנחנו רוצים ללמד, ולנהל את השיעור או את הסמינר בצורה הכי טובה, אבל יש גם שיקולים, למשל אצל מרצים ומרצות, שמעתי המון חרדה בהיבטי תעסוקה. האם השתמשו בזה לעניין משמעתי נגד המרצה? האם השתמשו בזה לקידום? במכללות שבהן הביטחון התעסוקתי הוא רופף מאוד, למרות השביתה שהם עשו בתחילת השנה החולפת. אז שמעתי חרדות עצומות, המוסד השתמש בהקלטות כדי להחליט אם להעיף אותי, לא להעיף אותי וכיוצא בזה. אני מוסיף גם רגישות תרבותית, אלה מאיתנו שיש להם תלמידות מוסלמיות בכיתה, זה מעורר קושי, כי כשהן בבית הן בלי הכיסוי ראש המסורתי, אבל כשהן צריכות לפתוח מצלמה אז הן כן, וזה מעורר קשיים מהסוג הזה. זה לשחקנים עם הרגישויות השונות, ואפשר כמובן לדבר על זאת. אז איך אנחנו חושבים על זה? אני בא מעולם המשפט, ובמשפט כשאנחנו נתקלים בסיטואציה חדשה, אנחנו אומרים, טוב, אנחנו לא בדיוק יודעים מה זה החיה החדשה, אבל זה כמו. אנחנו מיד עושים מקישים לדברים אחרים, ומקישים לשם. אבל הכיתה הווירטואלית היא לא, היא לא בדיוק, היא לא בדיוק בית, למרות שאנחנו בתוך הבית של המרצה, בתוך הבית של התלמידים והתלמידות, אבל זה גם לא בדיוק איתה, כי זה לא, כי זה בבית וכן הלאה. זה משהו אחר, זה איזשהו הייבריד, לא במובן של כיתה היברידית, אלא הייבריד של הכיתה. ודברים משתנים בסיטואציה הזאת. למשל, האינטימיות של הכיתה. אני רוצה להזכיר פה סדרת מחקרים שערכתי עם דוקטור לוטם פרי חזן מהפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה, שאומנם עסקה במצלמות פיזיות בבתי ספר לפני עידן הקורונה, אבל כשראיינו גם מורים ומורות וגם תלמידים ותלמידות, הרבה מאוד מהם דיברו על האינטימיות של הכיתה. אז נכון שזה בית ספר יסודי או תיכון וכן הלאה, ופה אנחנו באוניברסיטה, אז כשאני מלמד 130 סטודנטים בקורס גדול, אז אין ממש אינטימיות, אבל בסמינר או פרוס-סמינר או סדנה, בוודאי ובוודאי שיש אינטימיות, ובזום היא הולכת לאיבוד, ואנחנו מפסידים שם משהו מהדבר הזה. אז מה משתנה? זה מקום חדש שהוא לא בדיוק בית, הוא לא בדיוק כיתה. האינטימיות נפגעת. הקשר הישיר שהיה בכיתה בין מרצה לתלמידים, שמדברים, בני אדם, מדברים אחד עם השני, רואים אחד את השני, פתאום הוא מטווח על ידי הפלטפורמה והאפשרויות הטכניות שהיא מציעה או לא מציעה, וכמובן איסוף המידע ברקע. המוסד, כלומר האוניברסיטה, המכללה, נמצאת פתאום בתוך הכיתה, דבר שלא היה קודם או לא בצורה דומה. וכמובן, ברגע שנוצר מידע, ברגע שהוא מתועד, כלומר מוקלט, יש חשש לזליגת המידע, ואז לשימושים שלו לדברים אחרים. אני שוחחתי במהלך השנה האחרונה עם מרצים שאמרו, אני מפחד להקליט, כי התכנים של השיעור שלי הם תכנים רגישים לפעמים, רגישים פוליטית. ואנחנו יודעים, יש כל מיני ארגונים ששמו לעצמם למטרה להיות ציידי מחשפות, על רקע פוליטי, ויש מרצים אומרים, בכיתה זה דבר אחד, בהקלטה יותר קל יהיה להוציא את הדברים מהקשרם, וזה בעיה. במילים אחרות, מה שאנחנו רואים בכיתה הווירטואלית היא קריסת הקשרים. זה רפרנס להלן ניסנבאום, למי שמכירים את הכתיבה שלה על פרטיות. ההקשר הביתי, ההקשר האוניברסיטאי, ההקשר התעסוקתי, ההקשר המוסדי, ההקשר הפנימי, הפנים אוניברסיטאי והחיצוני, הכל קורס הוא מתערבב, ואנחנו בבוקה ומבולקה. אז מה אפשר לעשות? חגית וגם עוז הזכירו כללים משפטיים, והם קיימים וצריך להשתמש בהם כמובן, הסכמה, הגבלת שימושים ונהלים כאלה ואחרים. יש טכנולוגיות, חלקן מאוד פשוטות, תסתכלו על הרקע שלי, ובלה, אז אתם רואים שיש תמונה על הקיר, אבל אתם לא רואים מהי, אתם לא רואים דברים אחרים שיש בבית, את הבלגן וכיוצא בזה. אפשר להגביל את ההקלטה,
לתכנת מראש, שהיא תימחק אחרי פרק זמן וכן הלאה, או אם שמתם לב בתחילת הפאנל היום, ברגע שהופעלה ההקלטה, אז היה נאג' אצל כולנו קפצה הודעה קטנה על המסך, ואיזשהו צפצוף, זה משהו חדש יחסית בזום, זה נאג', נאג' במובן של, של ריצ'רד טלר שזכה זה בפרס נובל לכלכלה, משהו קטן שמסב את תשומת ליבנו שקורה פה משהו קצת שונה. אבל בעיקר אני חושב שהפתרון תמון, ואין פתרון קסם, בעיקר אני חושב שהפתרון תמון בשינוי או הפנמה של הנורמות החברתיות, ואנחנו רק בהתחלה של זה, אני מקווה שגם בסוף, אבל אנחנו בהתחלה של הניסיון להבין מה זה בדיוק הכיתה הווירטואלית, מה בדיוק המאפיינים המיוחדים שלה, ואז אנחנו צריכים לגבש את הכללים של נא להתנהג בהתאם, אבל בהתאם למה? כן, בהתאם לכיתה, בהתאם לבית, בהתאם לדבר החדש הזה שאנחנו יוצרות ויוצרים כאן. תודה. תודה, מיכאל. זה מאוד מעניין. אתה יודע, הזכרת את הלן ניסבאום, היא מדברת על יושרה הקשרית ועל הציפיות, ואני תמיד תוהה מה, זאת אומרת, עד כמה הציפיות שונות אצל בני אדם שונים, עד כמה הם בכלל נותנים את הדעת, אבל זה בהחלט סוגיה מאוד מעניינת. מיכאל, תודה, יוליה, תודה. האמת שכן, העלית הרבה נושאים מאוד, איך אומרים, שהם בממשק שבין טכנולוגיה ובין חברה, ובאמת אחד הדברים שפועלים לפחות במרחב הטכנולוגי שאנחנו מדברים, זה באמת מציאת טכנולוגיות שגם מסייעות לשמור על הפרטיות, לא רק מפרות את הפרטיות. ואולי באמת השילוב של שניהם באמת מסייע כאן. אנחנו נעבור לעולם העסקי, לתומר, שיספר לנו קצת מחוויה אחרת לגמרי, איך הם התמודדו בתוך המערבולת הזאת, באמת עם שאלות שאגב, שאם יהיה זמן נחזור לאוז, ונשאל אותו באמת איך הם בכלל חושבים על התמודדות עם טכנולוגיות חדשות, שלא הזכרנו כמו ה-AI ואחרים, והאם הם בכלל לגיטימיות, או השימוש בהם לגיטימי במערכות ההשכלה הגבוהה, עם כל המשתמע לכך. אז תומר, בבקשה. טוב, צהריים טובים. כיף לי להיות כאן, קודם כל, אז תודה רבה, טל, תודה על ההזמנה. אני חושב שטל שפנית אליי ככה, אז נהניתי במהרה, כי אני באמת חושב שהנושא הוא על שולחננו, והוא נושא מאוד מאוד מעניין. אנחנו, כפי שציינת, אנחנו באמת עושים את הפרקטיקה, אני חושב שאני בדיון הזה אתן איזשהו, את העולם, עולם מסוים, עולם של המתפנים. אז ככה, מי שלא מכיר, אז אני תומר כהן, אני אחד הבעלים של חברת תומקס, אחד המייסדים של החברה, חברה שהעולם התוכן שלה הוא בעצם מבחנים, אני מדגיש, ושימו לכם את זה מול העיניים, לא מבחנים אונליין, זאת אומרת, עולם התוכן שלנו הוא מבחנים והערכה במוסדות להשכלה גבוהה, זו חברה ישראלית שמודיעים בזה, ואנחנו פעילים גם לא רק בארץ, אבל עיקר הפעילות שלנו בארץ, אנחנו עובדים עם 95% מהמוסדות בארץ, ולמעשה, נוגעים במרבית המבחנים בעולם הזה, בין בהיבט של סקיוריטי, בין בהיבט של ניהול וביצוע של המבחנים. הנושא של מבחנים אונליין זה נושא חדש, שהוא לא היום הוא חלק מהפעילות שלנו, הוא חלק יחסית קטן, אבל הוא חלק, ובשנה האחרונה כמובן הוא היה הנושא מאוד מרכזי. אנחנו בתקופת, בוא נגיד, שנה אחורה, עשינו מעל 250 אלף מבחנים, מבחנים בנון, שעברו במערכת שלנו, שזו מערכת לביצוע מבחנים אונליין, כולל השגחה דיגיטלית אוטומטית על גבי הבחינה, שזה השוס הרציני. בעולם, דרך אגב, פרקטיקה קיימת, בארצות הברית במיוחד, מעל 54% מהמוסדות עשו מבחנים אונליין בשנה הזאת, כולל השגחה אוטומטית בשיטה הזאת. בארץ אנחנו נחשבים פיונירים, ולמעשה אנחנו חברה היחידה שפיתחה פרוקטורינג על בסיס אונליין. מה שאני אשמח שתצאו מהפגישה הזאת, מהדיון הזה, בצד שלי לפחות, אני עשיתי כזה רפט-אפ של חמישה עקרונות מרכזיים, שאני חושב שהם למי שרוצה לעשות מבחנים אונליין מהבית, אז איך כדאי להתנהג, וככה, אפרופו מה שעוד ציין, אז הם מבוססים בעצם על מסמך של, של המשרד המשפטים בהקשר הזה, שהטיוטה שלו יצאה בדצמבר, והמסמך הסופי בינואר. אז ככה שאני פשוט נתתי לכם את הפרקטיקה, ותכף אני אכנס לזה. קצת רקע, מבחנים אונליין, למה בכלל לעשות מבחנים אונליין? יש יתרונות במבחנים אונליין באופן כללי. שימו לב, יש איזו דיפרנציאציה בין מבחנים אונליין בכלל למבחנים אונליין מהבית, בהקשר של הפרטיות שאנחנו מדברים, אני כבר אציין את זה. אבל מבחנים אונליין הם יתרון לסטודנטים, יש להם יתרון
א', מבחינת המוסד והשיפור איכות ההוראה, ניתן לעשות סוגים נוספים של בחינות, להבדיל מפן אנד פייפר, ניתן לעשות מבחנים של וידאו, תחשבו מאיזשהו תחום של רפואה לצורך העניין, שמראים איזשהו וידאו של רקמות ושואלים על זה שאלות, זה משהו שכמובן פן אנד פייפר לא רלוונטי. הקלדה וכתיבה לסטודנטים קל יותר היום להקליד, אם זה דור של דור, מדברים על דורות בעתונים בהקשרים של מושגים של דור Z וכו', מילניאן זה דור שקל להם יותר להקליד מאשר לכתוב, ולמרצה קל יותר לבדוק כתב של דפוס, הם מתלוננים על זה שהם לא מזהים את הכתב. נגישות, קל לנו לתת כלים של נגישות, שאנחנו הקלות גם בהקשר הזה. חיסכון כספי משמעותי למוסד, היה זה הסטודנט, קודם כל בכלל במבחן אונליין, אז כל נושא של הדפסות אין צורך, כמובן לשמור על האינביימנט, ומלבד זה, הנושאים של, במידה אנחנו מדברים על בחינה מהבית, אז יש חיסכון בכיתות ומשגיחים ושמירה וניקיון ועוד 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 חשמל וכל זה בזה. הקלות והפרעות קשב, מאוד מאוד בולט, סטודנטים היום, דרך אגב, אני אעטוף לכם את זה, מוסדות שהיום עושים מבחנים, המשיכו עם המבחנים המקוונים מהבית, אז הסטודנטים, זה עבר 180 מעלות, הם רוצים את זה, כי זה מקל, הם לא, אין להם הפרעות כמו שיש בכיתה. כשסטודנט יוצא, כשסטודנט אחר נמצא, אני נמצא באמצע שאלה 2, ויש 5 שאלות, ופתאום סטודנט סיים, זה מלחיץ אותי. אז היום יש איזושהי טרנספורמציה מעניינת. הכלים לשמירה על תואר הבחינות, בייחוד במבחנים מהבית, כמובן, הנושא, יש פה אתגר, בנושא של תואר הבחינות, אתגר מאוד מאוד משמעותי, והכלים שקיימים במשק, כלים שאנחנו מיישמים, זה נעילה של סביבת העבודה, לא השתלטות על המחשב, נעילה פשוט שלא ניתן לגלוש במקומות נוספים, מניעת גישה מרחוק, זה מאוד מאוד חשוב, להבדיל מאלטרנטיבות שאתם היום רובכם מכירים, אז ניתן להשתלט על מחשב די בקלות, לבצע איזשהו VM, אז באמת למנוע את הגישה הזאת, הקלטת המסך, לדעת במידה ויש איזשהו אירועים חריגים, והשגחה אנושית בזום, כפי שחלק מהמוסדות עשו, והשגחה אוטומטית AI, כפי שאנחנו עשינו ופיתחנו, שההבדלים, דרך אגב, אני רק אתן את זה בנקודה, בנושא של ה-AI, זה בעצם, AI הוא רק נותן התראות, הוא לא חורץ גורלות, הרבה, בכלל יש פה הרבה, קצת, בכיוון שזה דבר, נושא חדש, אז לא כולם מכירים את העולם הזה, מיוזונים קצת משמוע. ההשגחה אוטומטית AI, הכוונה היא בעצם רק התראות, לגורם אנושי שעובר אחרי זה על התראות. ואני אגיד משהו, תחשבו קצת בעולם אידיאלי, שזה החלום שלנו, ולשם אנחנו שואפים, מתבצעת בחינה מתחילתה ועד סופה, ושימו לב לנקודה, להבדיל מזום, אף אחד לא יצפה בווידאו מעולם, שוב, במידה והבחינה התבצעה באופן תקין, מבחינת הסטודנט, מעולם לא יצפו בווידאו, וזו אמירה, בנושא של פרטיות היא אמירה מכרעת, להבדיל מזום שצופים במקביל על כמה סטודנטים, ולא ניתן לבודד את הווידאו, פה בעצם ניתן לעבור על בחינה מקצה לקצה, זו השאיפה ברמה הטכנולוגית, והשאיפה היא גבוהה, ולשם אנחנו בעצם עושים. 5 עקרונות לביצוע מבחנים מהבית, תוך שמירה על, על באמת על פרטיות, בהקשר של פרטיות המבחן, אוקיי, שזה מלמעלה. קודם כל חובת הגילוי ועקרון ההסכמה, אלה כל 5 קריטריונים מצד ימין, אלה לקוחים מהמסמך של משרד המשפטים, אז עטפתי לכם בעצם את הנושאים המרכזיים, כשאתם רוצים לעשות מבחנים אונליין מהבית, בצד שמאל אתם רואים את המימוש המומלץ, חלק מהדברים זה מימושים שאני יכול להמליץ ולתת לכם פרקטיקה שאנחנו השתמשנו, שתכירו. אז חובת הגילוי ועקרון ההסכמה קריטי, זאת אומרת קודם כל לגלות, להסביר על איזה כלים המוסד משתמש במהלך הבחינה, ולבקש הסכמה, לקבל הסכמה מהסטודנט. אנחנו ממליצים לעשות את זה דיגיטלי, זאת אומרת יש פה הליך מאוד מומלץ לעשות מבחן התנסות, בתהליך מבחן ההתנסות מגלים לו למעשה את הפרטים והם מבקשים את ההסכמה. מתן אלטרנטיבה, שמתי את זה בבולדינג, וזה ממש די מה שנקרא מוציא את מרבית האוויר מהבלון מהסיכה, מכיוון שמתן אלטרנטיבה, בטח בתקופה כזאת שניתן לתת אלטרנטיבה, אז לתת, אני לא מדבר על קורונה שהיה מורכב והסגרים, אבל כשניתן לתת נותנים אלטרנטיבה להיבחן בכיתה, היום מרבית הסטודנטים, דרך אגב סטטיסטיקה קצת מהפרקטיקה בשטח, כשנותנים אלטרנטיבה כיום, להיבחן מהבית עם ההשגחה דיגיטלית וכו', או בכיתה, 10% במשרד האחרון, 10% נרשמו, מתוכם 5% הגיעו, שמתוך ה-5%, 2% באו כי היה להם קשה לעשות בבית, כי היו להם חוב. אז באמת יש מגמה בתהליך הזה, זה תהליך של למידה.
סוג המידע שנשמר והבטחת מידע. עומר, סליחה, אני רק אגיד, אנחנו קצרים בזמן לכם, אני חושב שטל... אני על מיוט, דקה. דקה? טוב, אז אני רק אשים, רק אדבר על הדברים בבולדינג. לא לייצר מידע ביומטרי, זאת אומרת, פרופיל ביומטרי. פרופיל ביומטרי זה ה-face recognition, זה הטייפינג, המהירות הקלדה, עוצמת הקלדה, אנחנו לא, אין מה לגעת, אני מתחבר למה שעוז אמר, אין ממש מידע, המינימום המידע שנדרש. האפשרות, טוב, אני רץ, מחיקת המידע. אנחנו מוחקים באופן אוטומטי את המידע, לפי הנהלים של האוניברסיטה. האמת שאני ארוץ, אני פשוט אסיים, אם תרצו שאני אמשיך אחרי זה, אז חושב שאני אסכם שהעולם הולך לשם, וברור שגם המספנים צריכים להיות שם, שם המשחק הוא איזונים. אני מסיים פה, שם המשחק הוא איזונים בין המידע שנדרש לבין המידע שמשמשים בו. תודה רבה. תודה, תומר. מה תומר? בטוחה ש... איך אומרים, הניסיון שאתם צברתם בשנה הזאת, זה יעיץ קדימה, ואולי ישפר גם אצלנו את התהליכים. במעבר חד, אני עוברת... ניק, אתה... הנה, אני רואה אותך. היי, ניק. היי, איתן. באמת, יותר מהמקום המחקרי, אקדמי, לספר לנו קצת על ה... מה אתה מגלה בתחום. אז אני אספר. תודה רבה על ההזמנה להיות איתכם היום. וכפי שאני התבקשתי לדבר, כולנו התבקשנו לדבר על האתגרים לפרטיות בתקופה האחרונה, את המחשבות שלי, ההערות שלי, אני מבסס על שני מחקרים שנמשכים, שאני עורך עם קולגה שלי, דוקטור דמיטרי אפשטיין, גם הוא מאוניברסיטה העברית. אנחנו במחקר הראשון שלנו ראיינו 30 מרצים ומתרגלים מאוניברסיטאות ומכללות בישראל, ודיברנו איתם על החוויות שלהם בהוראה המקוונת בשנה האחרונה. ואנחנו מתחילים עכשיו מחקר חדש, קצת התחלנו לראיין תלמידי תיכון ומורים בתיכונים לדבר איתם גם כן על חוויות ההוראה והלמידה. המחקר הזה אנחנו עושים במשותף עם שני חוקרים בגרמניה, אז יהיה לנו מימד השוואתי שכנראה יהיה מאוד מעניין. הגרמנים עושים דברים אחרת, אולי אנחנו עושים דברים אחרת, אנחנו עוד נראה. אז איפה אנחנו רואים אתגרים לפרטיות? אולי יותר קל לשאול איפה אנחנו לא רואים אתגרים לפרטיות בתקופה האחרונה. ככלל, ככל שאנחנו עוברים למרחבים דיגיטליים לבצע כל מיני פעולות, אם זה לדבר עם רופא, לעשות קניות או ללמוד קורס באוניברסיטה, ככה גדלה החשיפה שלנו לכל מיני מוסדות וארגונים שאוספים מידע, זה ידוע. ההקשר, אני חושב, של המעבר המאוד חד ומהיר ללמידה והוראה מקוונות בשנה שעברה הוא של כאוס כמעט טוטלי. זה שמענו מכל המוריינים שלנו, וגם אנחנו שומעים את זה ממורים שאנחנו מתחילים לדבר איתם. ואולי איזה בהלה לזהב, אבל כמובן הזהב הוא מידע נתונים אישיים, כי הייתה עלייה בשימוש בכל טכנולוגיות התקשורת הדיגיטליות, וכמובן זה חדשות מעולות בשביל חברות ההייטק. אבל יכול להיות שהכאוס הזה הוא תנאי שלא יחזור, גם אם יסגרו אותנו שוב בבתים שלנו, אנחנו כבר קצת יותר מורגלים. אז אני מציע לחשוב על אתגרים אופקיים ואתגרים אנכיים לפרטיות שלנו, ושני הדברים כבר הוזכרו על ידי אחרים, אז אני אשתדל לא לחזור בדיוק על אותם הדברים. מיכאל דיבר על הרקע שאפשר לשים, אני בוחר שלא לשים, ועל זה שזה נותן איזה טשטוש, זה מסתיר כמה דברים, אבל אם מישהו היה נכנס עכשיו לחדר שלי ועובר מאחוריי, בכל זאת היינו רואים אותו, אבל יותר מעניין בעיניי, ממצא שעלה מהרעיונות, זה לא עצם הקיום של בני משפחה.
זה האינטראקציות שלנו עם בני משפחה שלפעמים נכפות עלינו באמצע, במהלך שיעורים. מוריינת אחת, מסטרנטית, עברה לגור עם ההורים במהלך הסגר הראשון, סיפרה שבמהלך שיעור שהיא העבירה, האבא שלה, השמן, היא ציינה, נכנס לפריים בלי חולצה והתחיל לדבר איתה. עכשיו, היא הייתה נבוכה ברמות מטורפות. מוריין אחר סיפר שהוא לימד והוא ראה שבן הזוג של סטודנטית נכנס לפריים, הביא לבת הזוג שלו כוס תה או קפה, ליטף לה את הכתף ויצא. עכשיו על פניו לא קרה כלום, מצד שני קרה משהו מאוד מאוד אינטימי. אז אני חושב שזה לא עצם הקיום של בני המשפחה שנחשף, זה האינטראקציות שלנו עם אנשים אחרים, שזה אין הרבה יותר רגיש מזה, הייתי טוען. דרך אגב, כמעט אפשר להגיד אותו דבר על אינטראקציות עם בעלי חיים. אם אתה צורח על הכלב או מדבר בנחמדות אל הכלב. עכשיו, אני אוסיף פה בסוגריים שלא כל המוריינים שלנו, דרך אגב, הרגישו שהלמידה בזום פגעה במידת האינטימיות של, של הקשר שלהם עם סטודנטים. דווקא בגלל התינוק שרואים, או הכלב שבא ומקבל ליטופים במהלך השיעורים. יש גם, אתגרים אנכיים שהם היו לרוב שקופים למוריינים שלנו. אנחנו יודעים, גם כשאנשים מודעים לפגיעות פוטנציאליות לפרטיות שלהם, הם לא בהכרח מבינים מי אוסף מידע ואיך וכולי, וגם היה הרבה יותר קל למוריינים לדבר על האתגרים האופקיים, על זה שרואים את הבית, רואים שמישהו נכנס וכולי. וכששואלים אותם באופן ישיר על זה שתאגידים אוספים מידע, לא יותר מדי מפריע לרוב המוריינים שדיברנו איתם, מסיבות שאנחנו מכירים מהספרות, אדישות, ציניות, תחושות של חוסר יכולת לעמוד בפני המבול. ואני גם אוסיף כהרה אחרונה, שאני, נראה לי שבאוניברסיטת תל אביב המצב מצוין במוסד שלי, ובלי להשמיץ, הכל בסדר, אפשר תמיד לשפר כל דבר. היה לי מאוד קשה להסביר לבעל תפקיד מסוים שיש הבדל מהותי בין להקליט הרצאה שבו ששומעים את מה שמרצה אומר, לבין התמליל האוטומטי של ההרצאה. יש משהו שהטקסט הוא בר חיפוש, שזה משנה את האופי של הטקסט כשכותבים אותו, ושתמונה פה פגיעה פוטנציאלית לפרטיות שהיא מעבר להקלטה של שמע ווידאו. בזה אני אסיים, תודה. מיק, תודה רבה. יוליה, את רוצה רגע להתייחס לשאלות, ואז נסכם. אנחנו יכולים לחרוג לדעתי באיזה 5 דקות, כי התחלנו יותר מאוחר, אז ניתן לעצמנו 5 דקות. יוליה, את במיוט. תודה, כן, בדיוק אמרתי שחרגו לנו, אז גם לנו מותר קצת. כן. אז יש פה שאלה מעניינת לגבי הזדמנויות בהוראה, כי בעצם בגלל שההוראה, אם ההוראה הופכת להוראה מרחוק, יש כאן פתאום איזשהו, נוצר איזשהו פער, הקושי שחסרה אינטימיות, חסר הרבה מידע שהיה לנו כמרצים או מרצות בתוך הכיתה, אולי לא ניתן כן להשתמש פה, לאפשר איזשהו שימוש בהוראה, או רמה מסוימת של פגיעה בפרטיות, אבל נוצר פה בעצם, נוצרת פה הזדמנות חדשה, שגם מצריכה כללים חדשים, ואז אנחנו צריכים קצת להמציא את הגלגל לצורך העניין. אני חושבת ששוב, גם זה היה כנראה בפני לעוז, אבל כמובן אני בטוחה שלכולם יש מה לתרום לדיון. חגית אולי. אני נגעתי בקצה המזלג, וזה מתקשר גם לשאלה המעניינת שאת, אני חושבת, שאלת על המשקפיים של הסטודנט. אני קוראת לזה מידע אופורטיוניסטי. אז אני מאוד מסכימה עם מה שעוז אמר,
שאנחנו לכאורה צריכים לאסוף רק מידע רלוונטי, ואנלוגיה למה קורה בכיתה האמיתי, הפיזית, היא אנלוגיה טובה בשביל לבחון מה מידע רלוונטי או לא, אבל מה לעשות, אם מצלמים שיעור וזה עדיין רלוונטי, רואים למי יש משקפיים ולמי לא. לדעתי יש כאן הזדמנויות מחקריות מאוד מאוד מעניינות בהרבה תחומים. ואני לא הייתי סוגרת את הדלת הזאת, למרות שהייתי כן חושבת איך לגרום לזה להיות אנונימי. כלומר, אפילו אם דבר טכני כמו ספירה של לכמה מהסטודנטים יש משקפיים, שלכאורה זה לא רלוונטי, אבל זה כן יכול להיות אינדיקציה לאיזשהו מחקר אחר במשהו אחר לגמרי. אפשר לעשות את זה גם בלי לקשר את מי בעל המשקפיים עם השם והמאפיינים המזהים האחרים שלו או שלה. אז אני חושבת שאנחנו מדברים על המתח, ואני בכוונה העליתי את הנושא של מחקר, בין הזדמנויות למחקר, גם אם זה לא לתועלת ישירה של הסטודנט עצמו, אלא לתועלת כללית יותר, כמו כל מחקר של פוטנציאל של תועלת, לבין הפרטיות, אסור לזרוק לגמרי את ההזדמנויות לפח, אבל חייבים לאזן אותם עם הדרישה לפרטיות, ואפשר להכניס את זה דרך מנגנון של אנונימיזציה, שאפשר לעשות אותו גם על המידע שנאסף כאן. אני אשמח להוסיף משהו בעניין הזה. לצרכי מחקר, אני יוצר רגע את ההגבלה למה שקורה לנו בעולמות של הבריאות, בריאות דיגיטלית. אז גם במערכות הבריאות מקיימים מחקרים, זה נקרא שימוש משני במידע. אז אולי צריך לקחת את העקרונות שנמצאים שם, שגם שם מבצעים מחקרים על המידע הרפואי שלנו, אבל אז יש הקפדה יתירה על זה שהמידע הוא מותמם. ועל זה שהמידע לא מזוהה, ומשתמשים בכלים סטטיסטיים ועוד הרבה שיטות אחרות, זה נקרא שימוש משני לצרכי מחקר. ואולי מה שחגית אומרת, אולי חגית לשם צריך ללכת. אפשר לעשות מחקר על סטודנטים שלובשים משקפיים, בסדר. אבל יש לזה כללים, וזה ממש שימוש משני במידע. אני יכולה לשאול פה, יוליה, אני יכולה רגע להתארח? מותר לקחת? בוודאי. אז אני בהקשר הזה, שלום לכולם ותודה רבה, מאוד מעניין. אני כן רוצה להרחיב את השאלות של משה וענת לגבי השימוש במקרה הספציפי הזה. אני חושבת שמתכוונו למשל ללמידה מותאמת אישית, ואנחנו שמענו מקודם הרצאה, אני לא יודעת כמה מכם שמעתם את ההרצאה של האוניברסיטה הפתוחה, שבה באמת הם מראים איך הם משתמשים בידע שהם צברו, אספו מידע על הסטודנטים, והם יכולים לכוון ולהתאים באופן אישי אחד לאחד, במה אתה לא התקדמת, אני פונה אליך, לעודד אותך וכו'. ומה שהיה מעניין זה 85%, אם אני לא טועה במספרים, מהסטודנטים באו ואמרו, אנחנו שמחים שפנו אלינו, אנחנו שמחים שלא התייחסו אלינו בצורה גנרית ושלחו לנו התראות, אלא הייתה לנו תחושה שכל אחד קיבל מענה ספציפי. ה-15 שלא ענו, החוץ שלנו לא היה ברור בדיוק מה כן או לא, אם הם לא רצו. ומה שאני רוצה להגיד, שמצד אחד דורשים איתנו, המוסדות להשכלה גבוהה, ללכת קדימה, לנצל הזדמנויות, אני באה מעולם המקצועות הבריאות, אני יודעת מה זה הגנה על זכויות החולה והפציינט, ומה זה מחקר קליני וכו'. אבל אני חושבת שאנחנו באמת, ממקום שאנחנו רוצים לעזור לסטודנט, ולהתאים את הטכנולוגיה כדי שתשפר את הלמידה, לא ממקום לנצל לרעה, ועובדה שגם הסטודנטים, אם אתה שואל אותם, הם שמחים מההתערבות הזאת. אז אנחנו, אי אפשר מצד אחד ליצור חסמים, ומה שגם מעניין שבעולם, הרבה מהחסמים האלה לא קיימים, זאת אומרת שיש אנשים אחרים מנצלים את זה כיתרון בהשכלה גבוהה, לא הייתי רוצה שמחר יסתבר שסטודנטים ילמדו בחוץ, כי אנחנו לא נותנים את המענה המתאים ומשתמשים בטכנולוגיה המתאימה. אז גם... אני חייבת להגיב ליד, כי אני לא יודעת אם שמעת את הדברים שלי בהתחלה, אבל זה בדיוק הקו שאמרתי בין פרטיות לפטרונות. כי גם כשאת עושה דברים לטובת הסטודנט, וזה כרוך בפגיעה בפרטיות, למשל במודל, הרי דיברנו על זה, אנחנו, שבמודל באופן עקרוני, אנחנו מתחייבים לסטודנט שאנחנו נעשה מידע מחקרי רק במידע לא מזוהה, ויש כנראה פוטנציאל במידע מזוהה, כן, לזהות בעיות ולתת לו תמיכה. עדיין, אם הבחירה היא שלו, והוא במודע מאפשר לגשת ולהיות פוטנציאל לתמיכה,
אז אין לי בעיה, אבל זה צריך להיות מאוד שקוף ומאוד ברור ולא פטרוני שאנחנו עושים את כל המידע ועושים את זה. ומהצד השני, אנחנו לא יכולים למנוע תמיכה מסטודנט שלא פתח את המידע שלו. כי גם זה חשוב. כי יש גם דרכים אחרות להגיע לסטודנט שנדרש לתמיכה, גם אם לא נזהה אותו בשיטות של AI או דברים אחרים, דרך המידע במודל. אז אם התנאים מתקיימים, השקיפות קיימת, אין פטרונות ויש בחירה, אז אפשר לעשות הכל. אבל צריך מאוד מאוד להיסער, כי זה מדרון חלקלק. אני חושבת שהזמן שלנו קצת קצר, אז אני רוצה רק בשתי מילים ככה, תראו, זה דיון שאפשר... כל כך מעניין, חבל לסיים. כן, שאפשר באמת להמשיך אותו לפחות עוד שעה. אני מקווה שנמצא את הסביבה שאפשר יהיה באמת להמשיך את הדיון, ובאמת כל אחד מביא את התובנות שלו. אני ממש ככה בלהקשיב, ראשית תודה לכל הדוברים ולכל המשתתפים, וככה ממש בכמה מילים. אם הייתי צריכה לייצר איזה ענן מילים מהדברים באמת שעלו כאן, כל אחד מהמקום שלו, אז דיברנו הרבה, ראשית ועכשיו אפילו בשיח האחרון, על הסכמה, והסכמה מדעת ושקיפות, והתועלת שמצד אחד בלהשתמש בטכנולוגיה והיתרונות, מצד שני לא להפר את הפרטיות, ובאמת האיזון שבין השניים. הנושא של צמצום, צמצום במידע, אגב, כל הנושאים האלה מופיעים בעקרונות ה-GDPR, ולמי מאיתנו שיודע להשתמש בצמצום במידע, במידע רלוונטי, כל הדברים האלה מופיעים, ובאמת מהו המידע הזה שאנחנו אוספים, ובאמת לשמור על זה. מאוד מאוד להיות רגישים, איך מיכאל הגדיר אותה, לשחקנים שלנו, לסטייק הולדרס, לצרכים, להיות אמפתיים, באמת ולכבד בעיקר את הרצונות, את הפרטיות שלהם, אם זה בלידע אותם, אם זה להביא לפתחם את מה נדרש. ואגב, ליאת, גם אנחנו בסקר שלנו ראינו שבאמת הסטודנטים כן מעוניינים, הם מוכנים לחשוף את המידע שלהם בכדי לקבל טובות שעניינם במה שנקרא בלמידה ושישפרו את ההוראה שלהם, אבל אנחנו צריכים לידע אותם. והנושא האחרון, אני חושבת שלקחתי זה מתוך הדברים של מיכאל, באמת הנושא של החרדה, זה באמת קשור לנושא של האמפתיה אולי, או להיות רגיש, זה באמת החרדה של המשתמשים באמת שחלילה לא יעריכו אותם לא נכון על ידי שנשתמש בהקלטות, יהיה להם חרדה לגבי מקום התעסוקה שלהם, ובכלל, חרדה בכלל של אנשים שיושבים מהצד השני של איך אומרים, של המקלט, של המצלמה, ובאמת אנחנו לא יודעים מה קורה, לאן זה מתגלגל, ומי זה הצד השלישי שעושה שימוש. אז אני חושבת שבבליל, מישהו אמר כאן כאוס, או המציאות החדשה הזאת שאליה אנחנו פונים, ומה זה הכיתה הווירטואלית או ההיברידית, או לאן שאנחנו הולכים, באמת לסרטט את הגבולות באיזון, בעדינות ורגישות, ואני חושבת שיש לנו עוד הרבה עבודה בעניין הזה, ואתגרים לא מעטים, ואנחנו צריכים, אני חושבת, להשכיל גם לקחת את הטכנולוגיה למקום שבו היא שומרת על הפרטיות, ויש הרבה היום מה להציע בעניין ואיך להשתמש. אני חושבת שחגית, זה גם צד שלך בצד השני. אז זהו, אז המון תודה לכולם, ואם מישהו עוד רוצה להגיד משהו אחרון, בבקשה, ואנחנו נסיים כאן. תודה רבה.